העימות בין ארצות הברית לפלסטינים מתעצם. אתמול אוצי במחנה הפליטים איידה שבבית לחם, נערך משפט שדה סמני לנשיא טראמפ ולסגנו פנס. האשמה, פשעים נגד העם הפלסטיני. ראיס הולאיית המתחדה דונלד טראמפ ונאיבו פנס על הג'רעים המרתקבה בחק השעב הפלסטיני. בטקס נוכחים נציגים מהפרלמנט הפלסטיני. האירוע עובר בלייב בפייסבוק של רשת וואטן המשדרת מרמאלה. בסוף הטקס הוצאו טראמפ וסגנו להורג בתלייה. לאחר שתלו את הבובות הם שרפו את צנועי נפשם. אל-קודס ستبقى عاصمه فلسطين الابديه. מאז הכריז טראמפ על ירושלים בירת ישראל ועל העברת השגרירות האמריקנית לעיר, יש קרע עמוק בין הממשל לרשות הפלסטינית. בסוף השבוע שעבר בדבוס חזר טראמפ על העמדה שלו, ולפיה בשלב זה ירושלים מחוץ לשולחן המסע ומתן. They disrespected us a week ago by not allowing our great vice president to see them, and we give them hundreds of millions of dollars in aid and support, tremendous numbers, numbers that nobody understands. That money is on the table, and that money is not going to them unless they sit down and negotiate peace. התגובה הפלסטינית לא איחרה לבוא. אבו מאזן מפרסם הודעה, ובה נאמר שאם ירושלים מחוץ לשולחן המסע ומתן, כך גם ארצות הברית. The insistence of President Trump saying that Jerusalem is off the negotiating table translates into that peace is off the negotiating table. ארצות הברית בשלה מתנערת מההתנהלות של הפלסטינים. הקיצוץ לאונרא יצא אל הפועל, וכעת היא מאיימת לקצץ בסיוע שמעביר הממשל לרשות הפלסטינית. ניקי היילי, השגרירה של טראמפ באום, מתחה בסוף השבוע ביקורת קשה על התנהגותו של אבו מאזן. I encourage anyone who cares about the cause of a durable and just peace in the Middle East to read President Abbas's speech for yourself. A speech that indulges in outrageous and discredited conspiracy theories is not the speech of a person with the courage and the will to seek peace. הפלסטינים שמים כעת את יהבם על אירופה, אבל נראה שגם להם בסופו של דבר ברור שבלי מעורבות אמריקנית בתהליך המדיני, הכל יישאר תקוע, ובעיקר הם ישלמו את המחיר.